ארץ. לא ארץ, הוא רוצה. לא רוצים למשוך אותו, שהוא ידבר. הדור העיקרי, קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מצוא. כרגע המחיר לא כבד מצוא. זו התקפה רבת היקף ברשות הפלסטינית. תביא אותה לפחד שהכל מתמוטט. ואז, רגע, אבל אז שוב העולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה דבר שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. הם אומרים שהם בעדינו, אבל כאילו... לא יכניעו לו. אז שאם אנחנו עושים איזה משהו, אז הם... יש שם נניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם הממשל ההוא היה פרו-פלסטיני בצורה קיצונית. לא פחדתי להתעמת שם, לא פחדתי להתעמת עם קלינטון, לא פחדתי להתעמת עם אבו. בלעד הכי את המחיר הבינלאומי אני משלם, אז עדיף לקבל תמורה. תמורה לאגרה.